אוקיי, אז כרגע אנחנו נמצאים ברכבת המרהיבה של הולנד. אני רוצה רק להראות לכם את הגודל המרהיב ואת הצבע המזעזע. שנייה, אני לא מצלמת פה אנשים מוזרים שנמצאים איתנו. הם ביקשו לא לצלם, זאת צוותה שמחייכת. שנייה, אותי המדהימה לא הראיתי, שלום. העייפות, רואים אותה? יופי. צוותה, את נראית כמו ילדה מתשכנת שנוסעת. שבי רגע, אני רוצה לצלם את השנייה. אמרת לא לצלם. אני מצלם אותך, את לא אותי. לא, אבל שמע, זה עולה הרבה כסף כי אנחנו בזה. סלפס. סלפס בדאונטאון, אה? כן. אבל לא צילמתי. אמרת, סתם? אני סתם, כן. איי, רק יצאתם מרוחות מקצת. מה לעשות, זה החיים. לעצור את הלשם. מרחו אותנו. סתם, אני מדברת שטויות כי זה כבר עייפות, אנחנו מתים לשתות, הכל נורא יקר! עכשיו הם יודעים שהישראלים נמצאים, סוף שידור, תודה רבה, סת חייכי. תודה. לא, אני לא יודעת. מה אתם?